אהלן, שלום לכולם, ברוכות וברוכים הבאים. שלום, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות. היום אנחנו רוצות להראות חישוב ראשוני וגס של בחינת עסקה במרקט, עם דגש על עלויות העסקה, מה חשוב לשים, איפה אנחנו יכולים לפספס עלויות שאולי לא שמנו אותן בחישוב, זה יכול לגרום לרווח להיות הרבה יותר קטן ממה שאנחנו באמת חושבים, ואנחנו רוצות להראות דוגמה כזו בלייב. כן, אנחנו ראינו כמה דוגמאות לחישובים שאנשים עשו במרקט, והיינו רוצות לחדד את הנקודות האלה, באמת מדוגמאות בשטח וסיפורים אמיתיים. מתחילים? יאללה, בואו נתחיל. תרוש, היום אני רוצה להראות לך נכס שהסתכלתי עליו, וטעות שאני רואה שהרבה יזמים חוזרים עליה, ואפשר לדון על זה גם באמת, מתי זה נכון, מתי זה לא נכון, מה אנחנו מציעות. בואי נבחן את זה. בעצם זה הקובץ לידים שלי, אה, וזו העסקה. נכס במרקט. נכס במרקט, כרגע מפורסם ב-105,000 דולר. אה, זה הכתובת, זה הגודל שלו, ניתחתי אותו ואני אגיד לך את המספרים כדי שנוכל להסתכל ממש לעומק על הנושא המימוני ואיפה הדברים שכדאי לקחת בחשבון כשמסתכלים על העסקה. אוקיי. אמ, בואי נפתח לנו אקסל שנוכל להציג את המספרים. בעצם כרגע הבית מפורסם ב-105,000 דולר. אמ, אני אגיד לך שה-ARV של הבית הזה הוא סביב ה-180,000 דולר, ושעלויות השיפוץ יהיו 45,000 דולר. אוקיי. אה, עכשיו, שר המט לוקחת בחשבון בחישוב זריז לעסקה, עלויות היא נוספות. עלויות נוספות. אוקיי. לוקחת בחשבון עלות, הוצאות רכישה, עלות רכישה, טרנספר טקס וטייטל וכדומה. כן, ל- שאנחנו הבנו שיכול להיות שינוי בין את ערים אומרת שונות או שבאזור מחוזות שונות. שלך המוכר משלם הכל. באזורים נכון. שאני מכירה המוכר לא משלם הכל. לרוב הסטנדרט הוא שהמוכר והקונה מתחלקים בעלויות הרכישה, בהוצאות, אה, מתחלקים באופן שווה, חוץ ממה שסוכם לגבי עמלת הסוכן. עמלת הסוכן, אם סוכם שהמוכר משלם את הכל, אז זה בדרך כלל לרוב על המוכר. מהמם. אם סוכם אחרת, כי זה די פתוח למשא ומתן, אז אני אצטרך להוסיף גם את עמלת הסוכן. אוקיי, אז עלות אוקיי? הרכישה. עלות הרכישה שמתווספת למחיר הנכס. אני מוסיפה, אמרנו יש לנו עלויות שיפוץ, נגיד שזה כולל את ה-unexpected. אני מוסיפה כמובן עלויות החזקת הנכס, ביטוח, utilities, כן, במהלך תשלומי. התקופה, ואם אני לוקחת מימון, אני צריכה, עכשיו, אוקיי, עכשיו נכנסת פה השאלה, האם הנכס הזה הוא לפליפ, או רנטל שאני אחזיק אותו לשנים רבות. ולמה אני אומרת את זה? כי אם זה לפליפ, אז אני צריכה להכניס פה גם את עלות הקמת ההלוואה, כי היא עלתה לי כסף, היא אמנם לא כסף שהוצאתי מהכיס, ברוב הפעמים זה פשוט מתקזז לי מהמזומן שאני מקבלת, מהקש שאני מקבלת מההלוואה. ואני צריכה להוסיף את התשלומים החודשיים, ה-monthly payment. בפליפ לרוב אני משלמת רק ריבית, כי יש לי הלוואת בלון. הלוואת בלון שאני משלמת רק את הריבית עד שאני מוכרת את הנכס ואני מחזירה את הקרן פלוס הריבית שנותרה. את הקרן, נכון, אוקיי? נכון. אם אני מנתחת עכשיו את הנכס הזה כרנטל,
אוקיי? מחזיקה אותו לשנים רבות. זה אומר שהמשכנתה Mm. שלקחתי היא כוללת אינטרסט ופרינסיפול. כמו שאמרתי, כוללת קרן פלוס ריבית כל חודש. כן. עכשיו, הריבית והקרן היא הסכום המלא שאני קיבלתי, אוקיי? הסכום המלא שאישרו לי, אוקיי? לא שקיבלתי, הסכום המלא שאישרו לי. לצורך העניין, הלנדר אישר לי לקבל $100,000 מימון, כן. אבל במזומן קיבלתי 90, כי יש פה loan costs, עלויות הלוואה שעלו $10,000. אבל אם אני מחזיקה את הנכס הזה כרנטל, אני משלמת כל חודש קרן פלוס ריבית. אז אני לא יכולה להוסיף את $10,000 עלויות הלוואה גם בעלויות העסקה, כי אני אשלם אותם בחלקים כל חודש. אז נכון. לא צריך להכניס את זה כפול. שרה, אני רוצה להוסיף שמה שאת מדברת עליו זה נושא חשבונאי פרופר. ואנחנו מגיעים אליו לראות אותו כשאנחנו מדברים עם רואי החשבון בסוף השנה וכשאנחנו מדווחים על הנכסים. ואני כשאני מנתחת עסקה, אז אני לא מפרידה. אני באמת רוצה לראות מה העלויות שיהיו לי על הנכס. ואני כן אוהבת לקחת בחשבון, ואני רואה הרבה יזמים שלא לוקחים בחשבון את עלויות המימון, פתיחת ההלוואה, נכון, פשוט כי הם אומרים, זה לא יוצא לי מזומן, אני לא צריך את זה נכון, בכיס, ואני זורם, אני רק רוצה לסגור את העסקה, אבל בסוף התמונה שמתקבלת לגבי האם העסקה הזאת היא רווחית או לא, היא משתנה, זה ממש יכול להפוך עסקה, אה, זה מאוד תלוי מה המרווחים שלנו ברווח, אבל כשיזמים רוצים להיכנס לשוק ואומרים אני מוכן להתפשר על רווח של 15 מעסקה, ואז פתאום הם רואים שעלויות ההלוואה, ואני כבר ראיתי עלויות הלוואה שמגיעים לסכומים כאלה, הם רואים שעלויות ההלוואה הם פתאום עולים על הרווח, אז יוצא שהעסקה הזו היא מפסידה. זה משהו שממש חשוב נכון. להכניס אותו אבל בחישוב. אפשר להבין את הבלבול. הרי אם אני בוחרת נכון. עסקה ואני אומרת, אני לא צריכה, הרבה פעמים, למה אני חושבת שאני גם רואה את הטעות הזו, כי אנשים בעצם אומרים, רגע, כמה כסף אני צריך להביא? אני צריך להביא את ה-down payment, אני מקבל מימון 70% או 80%, אני צריך להביא את ה-30%, אבל הם נכון. לא לוקחים בחשבון שעלה להם גם עלות הקמת ההלוואה. עכשיו, זה נכון. נכון, זה בסדר, אם הנכס הזה הוא רנטל, והעלויות האלה, מה שנקרא amortize, זה מחושב לנו לאורך כן, השנים. זה הם בסדר, לאורך השנים. נכון, תשמעי, אבל זה גם כשאני עניין של עושה, החלטה עסקית. זאת אומרת, אני כל חושבת אחד שזה, יכול להחליט בארגון שלו, איך הוא רוצה להסתכל על זה, ואם הוא מוכן להיות צרכן להוצאה הזאת או לא. אני פחות דווקא חושבת שזה תלוי בהחלטה, אני חושבת שזה מה העסקה, כי בסוף יש אמת חשבונאית כמעט אחת. בסוף, אם העסקה הזו היא פליפ, אתה לא יכול לעשות לעצמך הנחות. זה עלה כסף, זה עלה כסף. וזה כלול בעלויות נכון, שבהוצאות העסקה. זה נכון. שלא הוצאתי את זה מהכיס, זה לא אומר שזה לא עלות, אבל הרי בסופו של דבר, בסוף העסקה, אני אחזיר את זה. היה לי פליפ מוצלח, בהנחה שהפליפ הזה היה מוצלח, מכרת, הרווחת. שאת תצטרכי במכירה לשלם את ההלוואה, את תצטרכי לשלם את $100,000. אוקיי, קיבלת 90, אבל תצטרכי לשלם 100. נכון. כי ההלוואה היא 100, ה-10 שילמנו אותם על הוצאות. על המימון. ומה זה אומר? שאני הוצאתי את זה. בסוף לא יקוזז לי ואני אצטרך להחזיר רק 90, אני אצטרך להחזיר 100. נכון. זה צריך פה להבין, רגע, אני מנסה בשפה הכי פשוטה, עממית, שאנשים כאילו ממש, ממש יבינו את נכון. זה. נכון. אז הנושא הזה הוא ממש חשוב ואני מוסיפה אותו לחישוב עסקה שלי. את מעולה. זוכרת על עוד משהו שאת מוסיפה בחישוב? עלויות הרכישה של המוכר, העלויות של הקונה, עלויות ההחזקה במהלך התקופה, עלויות המימון. שיפוץ אמרנו, מחיר הבית אמרנו. נכון. אה, ואז בואי נעשה חישוב של בעצם מה המחיר שאני רוצה להציע על הבית הזה,
או בואי נראה מה קורה אם אני קונה את הבית הזה במחיר המפורסם שלו. אז אוקיי, בואי אני נראה. לוקחת את ה-ARV ומורידה ממנו את ה8% שכוללים את העמלות לסוכנים ואת הטייטל של הסגירה, ומורידה ממנו את העלויות שחישבנו עד עכשיו. נשאר לי $900. אני הולכת על העסקה או לא הולכת על העסקה? בעצם לפי המספרים היבשים, אני אמורה לקחת את המחיר ARV, להכפיל ב-7, להוריד ב-0.7 שזה ה-30% 70%, שכוללים את הרווח שלי והכל. נכון, ולהוריד את עלויות השיפוט, שזה מראה לי שאני צריכה לקנות את הבית $81,000. אם אני קונה את הבית $81,000, אני נשארת עם רווח של 25,670. כן. האם זה מספיק לך הרווח הזה? האם הוא באמת מהווה 20% מהמחיר, סך הכל מהסכום? עלויות? כמעט. עכשיו תשימי לב, אני הורדתי 30% כן. ואני על 18%. זו אחת הבעיות שמדברים עליהן כל כך הרבה היום. עלויות המימון. דרך לא, אגב, דרך אגב, פה לא הכנסנו את התשלומים החודשיים שנצטרך לשלם, את הריבית, בתקופת השיפוץ. הרי אם את משפצת ואת אומרת, אוקיי, ייקח לי 3 חודשים, עדיין יש לך איזה, סתם אני זורקת עכשיו, $2,000, עוד $6,000, על, מה $2,000 על ההלוואה? הרי, רגע, הרי את קונה את הנכס הזה ונכנסת לתקופה של שיפוץ. כן, האם הלנדר הזה מבקש ממך שאת תשלמי את הריבית כל חודש, או שהוא לוקח ממך בסוף התקופה את הקרן פלוס הריבית, רק בסוף התקופה שתמכרי? כי אם אני אני משלמת אגיד, את כן, הריבית סליחה, כל חודש, צריך להוסיף את התשלומים האלה. נכון, בתקופת השיפוץ פלוס הערכה כמה זמן ייקח לי למכור. כל התקופה הזו אני אשלם כל חודש ריבית, אני צריכה להוסיף את זה לעלויות. נכון. השמונה הזה זה חישוב גס שכולל עלויות חודשיות. אוקיי, זה אני כולל לך את העלויות. אני ב-8,000 דולר אני לוקחת בחשבון, העלויות החודשיות אצלי הן לא מגיעות ל2,000 לחודש, אבל באמת כי זה נורא נורא תלוי איך מרכיבים את העסקה. וברגע שאנחנו רואים עסקה מול נכון, העיניים, כדאי לקבל הצעת מחיר מלנדר ולראות מה העלויות נכון, באמת. נכון. אה, מה שנקרא, לא לפספס דברים, לא זה, לפספס, זה אוקיי? החלק שיש בו באמת סכום גדול שלא כדאי לפספס. נכון, 8,000 מתוך רווח של 25, זה סכום לא מבוטל. זה יכול לשנות. עכשיו תראי, אם לא היה לי את ה8,000 האלה, והבית מפורסם ב105,000 דולר, על פניו, יש יזמים שהיו יכולים להיכנס לעסקה כזו. זה אומנם משאיר רק 9,000 דולר רווח, אבל יש אנשים שמוכנים להיכנס כדי להתנסות, אבל אתה רוצה להיכנס כדי להתנסות, ולא על חשבון הפסד. אתה רוצה להיות לפחות בלא הפסד. נכון, נכון, אני לא רוצה להיות בהפסד, וכל יזם מן הסתם עושה את השיקול שלו, יש כאלה שאולי ייכנסו לעסקה כזו עם רווח כזה. דרך אגב, בעיניי רווח של $10,000 הוא לא רווח, כי בפליפ אנחנו יודעות, זה יכול כן, נורא. בעיכוב של כמה חודשים או באיזה טעות בשיפוץ להימחק, ואז אנחנו כבר לא בברייק איבן, אנחנו כבר נכנסנו להפסד. אבל כמובן נכון. שכל אחד אה, יעשה את שיקוליו. דרך אגב, כמו שאת רואה את הנכס הספציפי הזה, ואת יודעת להסתכל על התמונות, ואולי גם שלחת את הבוץ או את הסוכן שלך, היית נכנסת פה שאת רואה פה סיכונים בשיפוץ שאת צריכה להיות ב-20 או 25%? קודם כל העסקה הזאת היא אצלי יושבת לרנטל. העניין הוא שאני גם לא יכולה לראות את הבית כי יש פה שוכרים, אז יש פה משא ומתן קצת הפוך. גם העסקה, אני עוד לא בדקתי את הבית אז אני לא יודעת להגיד מה יהיה לי לא צפוי. הבעלי כן, מקצוע שאני שולחת, הם, הם יודעים להרגיש את הבית.
אני אתן לך דוגמה, אני גם אראה לך אותה עוד מעט. היה איזה בית שקיבלתי מהולסלר. בטח מכירה את זה שהבית משופץ ממש יפה בתמונות, ואת כאילו מתרשמת וזה, ואז אה, שבאים, אז זה רק ואז את התמונות מגיעה, יפות. תקשיבי, אבל לא ראית כזה דבר. היא אומרת לי, זה גם בדרך כלל הבוט שלי לא אומרת לי דברים כאלה, היא תגיד לי איך צריך לתקן, ואני לוקחת את המושכות להחלטה. אבל הבוט שהייתה שם אמרה לי, שירי, לא הייתי מתקרבת לבית הזה. כאילו, הבית כי היה, בשטח, נכון, כי בשטח רואים דברים שלא רואים הם בתמונות. רואים, שומעים הם רואים, דברים, גם נכון, שומעים, נכנסים לבית, מרגישים, הרצפה עקומה, יש בורות, האם היא בנטייה, נכון, שומעים, לא יודעת מה, טפטופים ונזילות שאולי לא רואים. בקיצור, בשטח זה חשוב לקבל את הפידבק מהאנשים ששלחנו. הרבה פעמים אני רואה, דרך אגב, נכסים שדווקא מפורסמים במרקט, או היו מפורסמים במרקט המון זמן, ואני מנסה להבין מהסוכן למה הנכס הזה לא נמכר, אוקיי? למשל, אני רואה נכס שופץ מהמם, אבל הוא ישב במרקט שנה שלמה ולא נמכר, ואני שולחת לסוכן ואני אומרת לו, תגיד, אתה במקרה מכיר את הנכס הזה? למה לקח לו כל כך הרבה זמן להימכר? והרבה פעמים הסוכן אומר לי, רמת השיפוץ פה הייתה לא טובה. כן, שתכלס אני רואה בתמונות, אני רואה מישהו שעשה פליפ, מחר שם במרקט תמונות מהממות של נכס אחרי שיפוץ, ואני מבינה מהסוכן שהוא אומר, בסופו של דבר אנשים שבאו לראות את הנכס ראו רמות גימור ונכס שלא שופץ נכון, ובאמת רואים שהנכס חווה המון הורדה במחיר, עוד הורדה ועוד הורדה ועוד הורדה ועוד הורדה, עד שהוא נמכר בסוף בהרבה פחות ממה שפורסם מלכתחילה. כן. האמת שאת זוכרת, גם לקהילה שלנו עשינו את המיני הדרכה הזאת שהייתי שם, וראינו כן. בית ב, ברדפילד, וראינו את התמונות, והיה נראה ממש טוב, ומפורסם במחיר טוב. ואז כשהלכתי לשם, ממש יכולנו לראות את הסיידינג מתפרק, יכולנו לראות את הרצפה לא מודבקת טוב, ממש כן. כשמקרוב ראינו את ההבדל, איך הבית, תראי, אני אראה לך את הדוגמה באמת של הבית שראיתי. הבית נראה ממש מתוק, באמת, זה רנטל, לרנטל זה ממש נראה מפחיד. ששיפצו אותו, כן, נראה כן, שעשו שיפצו לו פה אותו, שיפוץ, הרצפה נראית טוב, המטבח כן, נראה טוב. בקטנה לא סיימו פה את זה, לא למרות סיימו. שכבר אם מסתכלים טוב בתמונה, אולי אני טועה, את היית שם בלייב, אבל רואים את נו, החיבורים של הרצפה לא טובים. יפה, מה עוד את רואה? תגדילי את התמונות ככה בקטן, אני לא אראה כלום. הגימורים של הקיר גם כן בצדדים, רואים את יודעת שהקיר, מה אני תמיד שמה לב? זה קטע, ממש נהיה לי קטע עם זה. המזגן פה חשמלי, נכון, בייסבורד. שזה פחות מתאים אצלנו באוהיו. אז זה אה, פשוט מעמיס המון, זו מדינה מאוד קרה, וזה אומר מדינה שחשבון, קרה, כן, נכון, חשבון החשמל יהיה מטורף. נכון, וגם זה לא יחמם מספיק טוב. כן. עכשיו זה באמת דוגמה ממש טובה, אני אראה לכם אותה. אה, והלכנו לבית הזה, מה זה אני התלהבתי ממנו? הוא גם היה מפורסם במחיר ממש טוב. אמרתי, תקשיב, אני קונה, ומה לא היה אני בסדר קונה. בעצם? מה לא היה בסדר? תשמעי, הבית לא ישר. יש לו נטייה, הוא מוטה, מגדל פיזה. כל הרצפה, קודם כל הבית מאוד יפה בחוץ, הם עשו שיפוץ כלשהו, כי באמת כן, רואים, רואים, עשו. אז תראי, בא כן. לפתוח את הדלת, הדלת נתקעת. כן, לא עשו אישור טוב של הדלת ושל הרצפה. לא עשו אישור טוב. טוב, יש פה פינישים, כן? הבית לא גמור, יש פה עוד שיפוץ יש לסיים. פה עוד שיפוץ. זה הקטע. והם ש... רצו למכור ככה, או שהם כן, תכננו הם רוצים, לסיים? בגלל זה הולסלר. אוקיי. אבל באמת, באמת
באמת ששאלתי את ההולסלר, מה כן, נשאר לעשות בעסקה? לא, כן, על זה יש דיברתי. בקטנה, כן, הרצפה כן, פה את לא זיהית עבודה ישר, לא מקצועית, כן. זיהית ישר, הכל פה עבודה לא מקצועית. אבל אני שואלת אותו, מה עוד נשאר לעשות? מה עוד נשאר לעשות? אז הוא אומר, בקטנה, לסיים את המקלחת, לסיים את הזה. זה נכון, כי פשוט מה שעשו כבר אי אפשר לתקן. פשוט אי אפשר, טוב, צריך להוציא את כל הרצפה צריך ולעשות להוציא הכל. מחדש, אבל לא רק זה, שרה, היא נכנסת ואז זה לא בחדר, מסתדר במחיר. ברור. היא נכנסת לחדר, הרצפה כולה עקומה הולכת לצד. היא מצלמת לי את הדלת, והדלת עומדת ככה. כאילו, כל כן. הבית על הצד. צריך אז פה בעיית יסודות, יש פה בעיית יסודות שלא טיפלו בה. בעיית יסודות, כן, אבל נגיד כשכבר פתחת את הרצפה, כבר טיפלת ברצפה, אם הוא היה עושה תיקון ל... הנה, את רואה, היא מראה לי. אם הוא היה עושה תיקון לקורות, או עושה רפריימינג לרצפה, אז אולי לא היינו מגיעים למצב שעכשיו צריך את כל הבית לכסח. כבר הוא שילם על הרצפה. את כן, אומרת, אבל זו בעיית יסודות שצריכה טיפול, מן הסתם, להוסיף פה איזושהי קורת תמיכה יכול וליישר את להיות, זה, ואנחנו לא יכול יודעים, להיות. כן, לא יודעים. נכון, אוקיי. נכון, בגלל זה גם התרחקתי מהעסקה הזאת, אבל אני רואה הרבה מאוד שיפוצים שזה נראה מעולה, ופשוט מי שעשה את השיפוץ לא טיפל בבית. תסתכלי, את רואה? עשה שיפוץ קוסמטי על הבעיות הקיימות, הוא על פשוט הבעיות. צבע, כן, צבע על הבעיות ועשה כן, ריצוף על הבעיות, ולא פתרו את כן, הבעיות המהותיות, רק עשו שיפוץ קוסמטי. נכון. אגב, גם מי שלא מבין בשיפוצים, הוא יכול להגיע למצב הזה גם בלי להתכוון. טוב, בגלל כן, זה יכול להיות אנחנו שבגלל מדברות זה, על כל הבדיקות בגלל חובה זה אנחנו שחייב מנסות לעשות, כן. נכון, ולפתוח את התחום ולדבר עליו, ולא לפחד, ולא להגיד אני סומך עליו, הוא הבעל מקצוע. זה נכון. דרך אגב, יש, כן, בן אדם יכול, יזם, או מישהו שרוצים לקנות את הנכס, יכולים להסתכל על זה ולהגיד, רגע, אבל הרנטל זה מספיק טוב לי, יבוא דייר, כן, מה יראה בית אכפת לי? משופץ, יפה, מה אכפת לי בעצם? מה מה אכפת לי? נשאר לי פה איזה 5,000-6,000 דולר לסיים את הדברים, לנקות ורק להכניס דייר. נכון. אז מה אכפת לי לקנות את זה כרנטל בעצם? איפה הבעיה? אני, תגידי את. תראי, זה לא השוק שלי, אבל אני יכולה למנות כמה דברים. קודם כל, בעיית יסודות, היא לא תברח, היא תצוץ היא לא תברח, מתישהו. אוקיי, נכון. היא לא תברח. מתישהו היא תתגלה. היא יכולה גם להחמיר, מן הסתם, כן? ואז מתחילים להיות פה סדקים ברצפה, סדקים בקירות ודברים כאלה, אוקיי? נכון, אנחנו לא יודעים פה מה הבעיה ביסודות, אבל אני מניחה, אני סתם הנחתי הנחה. זה דבר ראשון. בעיות יסודות לא יברחו. יפגשו אותנו גם לאורך הדרך, גם כשנרצה למכור את הנכס. את הרנטל הזה, מתישהו נרצה למכור, תהיה נכון, בעיית בריסייל. יסודות שנרצה לפתור. אפשר לבוא ולומר, אוקיי, אני לא מטפל בזה, מה שחשוב לי כרגע זה ה-cash flow, אני מכניס דייר, אני אטפל בבעיות, וכשאני אמכור אני אטפל בבעיה הגדולה הזאת, אני אסדר את היסודות. דבר שני, שיפוץ זול פה זה הרבה תחזוקה. אוקיי, הרבה תחזוקה. הרצפה פה תתחיל נכון, להתקלף, היא תתחיל לצאת מהמקום, החשבונות חשמל פה יהיו מאוד מאוד גבוהים, כי נכון. במדינה כזו קרה חימום חשמלי בחדר. רגע, אבל אני בעל הבית, מה אכפת לי בחשבונות החשמל? כן, אבל דיירים בסוף יברחו, בואי, אנחנו באיזה שכונה, זה C? כן, אנחנו יודעים באיזה דיירים מדובר. יש להם מאות דולרים לשלם בחודש חשמל, בסוף זה יעמיס עליהם מאות והם ילכו. וככה נכון. דייר אחרי דייר לא ישרוד את זה. אז יהיה שיפוץ לי זול, תחלופה גבוהה. הנה, אנחנו נכון. מסתכלים על המקלחת. אם לא עשו פה רובע כמו שצריך, ולא, איך אנחנו יודעים אם בכלל עשו איטום כמו שצריך פה מאחורה? זה לא, אומר, בטוח לא עשו. בואי, ראינו את זה הרי בפועל, נכנסו דיירים, והכל התחיל לנזול מכל הצדדים, קרה לי, אמבטיה לא חוברה כמו נכון, שצריך, נכון, והמים התחילו לזלוג מהחיבורים. נכון, גם אצלי. ואז זה פשוט לשלם על הכל עוד פעם, לשלם את התיקונים האלה עוד פעם. זה בעצם סוג של אשליה כשאת קונה בית ככה, כי גם יש לנו טבע כזה להגיד יהיה בסדר, אבל דברים שקשורים לבסיס של הבית, אני כן. תמיד אומרת, זה money well spent, זה באמת
תמורה טובה לכסף, כל הדברים שקשורים נכון. לבסיס של הבית, לתשתיות, זה להשקיע לאורך זמן. בתשתיות, כן, וככה לשלם חשמל, פחות. חשמל, אינסטלציה, כן, אה, אינסטלציה גם של המיזוג, ונושא של structure, בעיניי זה קריטי. קריטי, אני הייתי עושה את זה נכון, לפני שהייתי עושה משהו בבית. נכון. וככה משלמים פחות בעלויות התחזוקה של הנכס. אז באמת גם מי שלא היה שם, שרה, קשה להבין, קשה. קשה להבין מה ההבדל בין התמונות שנראות מעולה, באמת, גם הבית באמת נראה טוב, אבל רק הלהיות שם צריך מישהו, בן אדם טוב, ש... שיגיד לך באמת מה מרגישים בשטח. כן. באמת בוץ מה... אמין. בוץ אמין כן, שאתה כבר סומך עליו, שבאמת יכול להגיד לך את האמת. כן, דרך אגב, על דבר כזה פעם פיטרתי סוכן, את יודעת למה? נו, כי שלחתי אותו לצלם איזשהו נכס שרציתי לקנות, ואז הוא עבר, אני רואה אותו הולך בנכס, הכל טוב ויפה, יורד לבייסמנט, מראה את הבייסמנט, הקירות אחלה וזה וזה, ואז הוא ממשיך לצלם, ויש קיר אחד שכיסו אותו בקרטונים. והוא אוקיי. ממשיך. עכשיו זה לא בלייב, הוא שלח לי את הסרטון בדיעבד, הוא חולף על פני הקיר הזה וממשיך לצלם, והנכס נראה כאילו אחלה, מסתדר במספרים, ואז שהוא ראיתי את הסרטון, אמרתי לו, אבל מה היה מאחורי הקרטונים בבייסמנט? כאילו, הרי זה ברור מאליו, אתה רואה קיר, כיסו אותו בקרטונים, ברור שיש שם משהו, אולי יש שם סדק ענק, אולי יש שם סימני נכון, רטיבות, נזילה וזה, ואז אמרתי לו, אני לא יכולה לקבל החלטה ככה, צריך שוב ללכת לנכס לצלם, והוא כאילו, את יודעת, בסוג של התעלמות אמריקאית לא הלך ולא רצה, והבנתי שאי אפשר לסמוך על בן אדם, אי אפשר לסמוך עליו אי ככה. אפשר לסמוך עליו, בפעם הבאה נכון, הוא לא יצלם בכלל את הקיר הזה עם הקרטון, כי הוא הוא לא יגיד, אין יוצא לי את הקיר, כוח עכשיו להוציא וזה, הוא פשוט לא נכון, יצלם והכל ייראה סבבה. זה בעייתי מאוד. כן, נכון. טוב, סרוש, יאללה, מגניב, היה נראה לי סשן, זה, הגענו כן. לסוף הסשן. אה, זה היה כמה טיפים ממש טובים, אני שמחה להיפגש איתך שוב. היה אה, מצוין, ואנחנו נמשיך ונעשה כל פעם, נעלה בפעם הבאה נושא קריטי שפונים אלינו ושואלים אותנו, מגניב. ואנחנו נראה את נקודת המבט שלנו, ובטוח זה יכול אגב, להעשיר למישהו את הגישה. אם מישהו רוצה, הוא יכול גם להעלות שאלות מולנו, ואנחנו נעלה אותן בשידור, בטח, נחקור אותן לעומק. אפשר להגיב לסרטון. יהיה. יאללה.